אני אומר, ב-100% אחרי עבודה של 3 שנים יחד, כדאי לכם לעבוד עם יאיר, הרמה הכי גבוהה שתקבלו, העורך הכי טוב והצלם הכי טוב. אחד מהעובדים שלי פשוט הציע לפנות אליו, טען שיאיר אחד מהאנשים הכי טובים בתחום, ומשם היסטוריה, איכות ברמה הכי גבוהה שראיתי. אחד מהסרטונים הכי גדולים שיאיר הכין, זה בעצם סרטון שמסכם את כל הפעילות של המיזם שלנו, והקרנו את הסרטון הזה למשהו כמו 300 איש, בכירים מאוד במשרדי ממשלה, קרנות פילנטרופיה ועוד. האימפקט הגדול שהסרטון יצר, זה בעצם הבנה מה הפעילות שלנו, וכמובן המון המון בקשות של גופים גם ממשלתיים וגם גופים לא ממשלתיים. רצון ממש לבוא לעבוד איתנו, וזה באמת היה אחד מהמסרים שרצינו לעשות מהסרטון, ויאיר בצורה הכי טובה שאפשר העביר את המסר הזה בסרטון. אני ממש ממש ממליץ לעבוד עם יאיר.